Perek Nun Vav. Kah amar Adonai, shimru mishpat va'asu tzedaka, ki kerova yeshuati lavo, v'tzidkati lehigalot. Ashre enosh ya'aseh zot, uven adam yahazik ba, shomer shabbat mehallelo, v'shomer yado me'asot kol ra. ואל יאמר בין הנכר הנלווה אל אדוני לאמור, הבדל יבדילני אדוני מעל עמו, ואל יאמר הסריס הן אני עץ יבש, כי כה אמר אדוני לסריסים אשר ישמרו את שבתותי, ובחרו באשר חפצתי, ומחזיקים בבריתי, ונתתי להם בביתי ובחומותי יד ושם, טוב מבנים ומבנות, שם עולם אתן לו, אשר לא ייכרת. ובני הנכר הנלווים על אדוני לשרתו, ולאהבה את שם אדוני להיות לו לעבדים, כל שומר שבת מחללו, ומחזיקים בבריתי, והביאותים אל הר קודשי, ושמחתים בבית תפילתי, עולותיהם וזבחיהם לרצון על מזבחי, כי ביתי, בית תפילה ייקרא לכל העמים. נאום אדוני אלוהים, מקבץ נדחי ישראל, עוד אקבץ עליו לנקבציו. כל חייתו שדי אתיו, לאכול כל חייתו ביער. צופיו, עברים כולם לא ידעו, כולם כלבים אילמים, לא יוכלו לנבוח, הוזים שוכבים אוהבי לנום, והכלבים עזי נפש לא ידעו שובעה, והם מרועים לא ידעו הבין, כולם לדרכם פנו, איש לביצעו מקצהו. אתיו אקחה יין ונשבעה שחר, והיה חזה יום מחר גדול יתר מאוד.